רפואת פארס, מכפר חורפיש, שהייתי הסטודנט היחידי מחורפיש בירושלים. שם סיימתי תואר ראשון בביולוגיה, ולאחר שסיימתי תואר ראשון בביולוגיה לא ידעתי מה לעשות. כשסיימתי תואר שני באנדוקרינולוגיה בבית ספר לרפואה, אז גם התחלתי לחפש את הדוקטורט. כשסיימתי את הדוקטורט גם התחלתי לחשוב, וראיתי גם מסביב שבלי המשכיות בחוץ לארץ אתה לא תמצא את עצמך כאן. והיה לי מקום בסנט לואיס מיזורי, בוושינגטון אוניברסיטי, לשם בעצם החלטתי ללכת. הוטל עליי להבין ולחקור חלבון אחד, שהחלבון הזה הוא משמש ברפואה לטיפול בפוריות. זה החלבון שהיה החלבון שלי, ללמוד אותו, לחקור אותו ולבנות אותו מחדש. בארצות הברית, שימו לב, עבדתי על חלבון אחד בלבד, הוכחנו אותו, הובלנו אותו, הוא נמצא היום תרופה בשוק. אשתי הייתה חד משמעית, אנחנו חוזרים לארץ. הקמתי את המעבדה לגנטיקה. בתפקידים שאני נמצא בהם כרגע, אני מנהל את המעבדה לגנטיקה בבית חולים כרמל, ומרצה באוניברסיטת חיפה בפקולטה למדעים, ואני גם חבר במועצה להשכלה גבוהה. המחשבה שלנו בעצם הרחבת הנושא האקדמי, להביא את האקדמיה לאוכלוסייה. אז חשבתי על אותו רעיון, על אותו בסיס, על אותו פטנט, אפשר לפתח גם חלבונים אחרים. כרגע אנחנו בפיתוח של 5 תרופות חדשות.